קרציית הכלב. קרציית הכלב נצמדת בעלי חיים, מוצצת את דמם ועלולה להעביר מחלות קטלניות. למי מסוכנת קרציית הכלב החומה? הרבה אנשים חוששים ממנה, וכל זאת היא נמצאת כמעט בכל בית ישראל. לקבל אותה או לצאת במסע השמדה בכל פעם שאנחנו נתקלים בקרצייה. קרציית הכלב החומה היא הקרצייה השכיחה ביותר בעולם. היא נמצאת בכל ארץ ששורר באקלים טרופי או סובטרופי. מחזור החיים שלה כולל שלושה שלבים. בכל באחד מהם היא ניזונה מפונדקאי חדש, כלומר מוצצת את הדם. אמנם בדרך כלל אלו כלבים, או משפחת הכלבים, אך לפעמים היא מתבלבלת ומוצצת דמם של חיות נוספות, כמו חתולים, מכרסמים, ציפורים, כן, ואפילו בני אדם. הקרצייה היא ציידת, היא נוהגת לעלות על גבי צמחים, וכשהיא חשה בנוכחות חומרים שמפרישים פונדקאים, היא נאחזת ומתחילה לנדוד על אורו. היא נצמדת לאזורים האהובים אליה, בעיקר מאחורי האוזניים, בכפלי הרגליים או בין האצבעות. אחרי שהתמקמה הקרצייה, היא משתמשת בעברי הפה, דמויי המסור שלה, כדי לחדור את השכבה העליונה של האור ולהחדיר את פיה הפנימה. היא מפרישה חומר דמוי מלט סביב איברי הפה, והקרצייה שותה בלי הפרעה ומתנפחת. זה יכול לקחת יומיים עד כמה שבועות. וכשקרצייה בוגרת מטילה ביצים, היא מטילה אלפי ביצים בכל הטלה. האם זה מסוכן? מציצת הדם אינה הבעיה העיקרית בעקיצת הקרצייה, אלא האפשרות להידבק ממחלות הפוגעות בבני אדם. למשל, קדחת הבהרת שממנה מת הזמר מאיר אריאל ב-1999. בכל המקרים, תסמיני המחלה מגוונים ויכולים לנוע בין חום קל למחלה רב-מערכתית מסכנת חיים. אז שיוצאים לטייל בטבע, במיוחד באביב או בקיץ, הקרצייה בשיא פעילותה. מומלץ ללבוש בגדים ארוכים ולנעול נעליים גבוהות כדי למנע מקרציות להיצמד אלינו. בתום הטיול לא יזיק לחפש קרציות על הגוף והשיער שלנו בשל הכלב שהתלווה אלינו. בסביבת הבית מומלץ לנקות החצר מעשבים גבוהים ולטפל בחיות המחמד שלנו בחומר הדברה נגד קרציות. איך נפטרים מהם? גיליתם קרצייה דבוקה? נוטב לא לנסות לנתק אותה בידיים, אלא להשתמש בפינצטה. נסו לאחוז בה כמה שיותר קרוב לאור, צמוד לעברי הפה, ולא למשוך בבת אחת. למשוך לאט לאט. לאחר הוצאת הקרצייה, אל תמחו את הקרצייה, שכן ריסוקה ישחרר את הביצים שבתוכה לסביבה. ובגלל גודלן הזעיר, סביר להניח שלא נצליח להשמיד את כולן. לחלפין אפשר לשים אותה בתוך שקית אטומה, לעטוף אותה בנייר דבק, לזרוק לפח. בטיפול בבעלי חיים, עדיף להשתמש בחומרי הדברה ייעודיים. קרצייה יכולה לשרוד חודשים, ואף יותר מזה. אז בפעם הבאה שאתם רואים קרצייה על ילדיכם, כדאי להסיר כמו שצריך. דבר שני, מיד לשטוף את המקום כדי להימנע מזיהומים כמה שיותר. כדאי להיוועץ עם רופא כיצד למנוע את הופעתם של המחלות אם וכאשר הקרצייה הדביקה. אז בפעם הבאה תבדקו את ילדיכם סביב האוזניים, בין האצבעות או ליד הידיים, אם קיים סיכוי שנדבקו בקרצייה.